אורין, תעשה את עוד פעם, אורין. אורין! תעשה איתו. תבקש ממנו מעומר. אצילי! תגיד לו, תעשה איתו. עכשיו תצלמי אותו. לך תסיים. תסיים איתו. זה. עומר! איפה עומר? זה עוד ילד מהכיתה שלו. מי? זה גם. אורין! אורין, אפשר להסתיים איתו? הוא יודע כבר מזה. לך תעשה איתו. לך תעשה איתו קודם כל הקפצות, אורין. תגיד לו שאתה רוצה גם לעשות.